שליש מהקבוצה הגדולה פה לוחמים מגדוד 890. התמזל מזלנו שהם לא רק בגזרה אלא ממש בחברון הקרובה אלינו. יש פה שני לוחמים גדולים של 890, טרזן וממפי מהגדוד עצמו. לצערנו מחת יהודה היה צריך בלוז שלו לפנות לפעילות אחרת, אז הזמנו גם את ממפי נציג גדוד 890. בבקשה. אז אני לא לוחם דגול, במיוחד לא כמו טרזן, אבל כן אני זוכה לפקד על פלוגה א', אז אם גם מדברים על מאיר הר ציון שהיה מ"פ א', אז זכיתי גם לפקד על פלוגה א' ב-890. אני צורי, נעים מאוד, ברשות כל המכובדים פה, ראש המועצה יוחאי דמרי, משה הר ציון שנמצא פה, דוד בן עוזיאל, טרזן שאנחנו כבר מכרים ותיקים, ירון משולה, מריה קליין, דוקטור דורון סערבי, כמובן כל האורחים שהגיעו. ביקשו ממני ככה לדבר כמה מילים בקצרה על מאיר הר ציון. אני אגיד שזה עיסוק במאיר הר ציון, טרזן מכיר, וגם משה עם קאצ'ה. אנחנו תמיד בשנתיים האחרונות שאני בגדוד שואפים להתעסק כמה שיותר בפעולות, בין אם זה פעולות כנרת, כפפות משי. הפעולה עכשיו של המשטרה שגם סיירנו שם, החבר'ה שהיו כאן מהפלוגות סיירו שם, זה באמת משהו משמעותי מאוד מהגדוד. ואני רוצה להקריא איזה קטע קצר שמתאר את הקרב, את הפשיטה במבצע כפפות משי. אני שותק, אני עייף כמו המציע עצמו, כל חלקיק שבי זועק להפסיק, לחזור. ברור לי שאינני יכול יותר להמשיך, ברור לי שלא אצליח לבצע את המשימה. העניין כולו נעשה פתאום תפל וחסר טעם. מדוע דווקא בחברון? איזה היגיון יש בשליחת ארבעה אנשים למקומות כאלה? הכל נראה כל כך מיותר ולא נחוץ, כל כך טיפשי. אינני פוחד עכשיו, אני אדיש לכל. לאור היום השפוך מסביב, לשלג, לסכנות העורבות, לא אכפת לי בכלל אם תיפתח כרגע איזו דלת מדלתות הבתים שאנו עוברים ביניהם ומישהו יצא מולנו. לא אכפת לי אם נצליח בכלל. ומדוע באמת לא לבצע בכפר חלחול שנמצא ממש על הדרך? נו הר, הוא פונה למאיר הר ציון, ניגשים לחלחול? ושוב העקשנות חסרת ההיגיון. אנחנו לא הולכים לשום חלחול, אנחנו מבצעים, מבצעים למרות הפיתויים, ההרגשות והמשברים, מבצעים וחסל, בלי לברר לעצמנו ברגע זה למה ומדוע ואיך אנחנו עושים זאת. ושוב אנחנו צועדים קדימה. באותה פשיטה הלכו הלוחמים, ארבעה לוחמים סך הכל, כ-40 קילומטר, 21 קילומטר הלוך, 21 קילומטר חזור, בשלג. שלג בעלייה, תנאי דרך מאתגרים וקשים מאוד. הרוח הזאת של מאיר הר ציון, זאת שצועקת לא חוזרים עד שמבצעים, היא פועמת בנו בגדוד 890 עד היום. הנחישות, קור הרוח, הרצון הפנימי של כל לוחם ומפקד לעמוד בכל משימה, היא חלק מה-DNA שלנו. בשעות האחרונות, סיירנו כולם בציר הלחימה על משטרת הראווה ויכולנו להרגיש כולנו את האתגר שעמד בפני הלוחמים. גם שינוי היעד מהכפר עידנה למשטרה לא עצר את הכוח מלבצע את המשימה בהצטיינות. הנחישות הזאת שבערה בלוחמי הגדוד ובמפקדה והרצון לבצע את המשימה, אלו תחושות שלא ניתן להסביר. לאחר שינוי משימה אפשר לתת תירוצים רבים כדי לחכות מעט, לתכנן עוד, לרדת עוד לפרטים, אבל לא. שם תחושה אחרת הייתה, רעב לביצוע, רעב לעמידה ביעדים שהוצבו בכל מחיר ובכל זמן שידרש. הם עומדים שם, מחכים לדבר אחד, לפקודה צו. לצערנו מאיר הר ציון נפצע אנוש באותו קרב, תוך כדי לחימה ופריצה של בניין המשטרה. אך ניתן לראות שלמרות זאת, הקרב לא נעצר. המשך לחימה, פיצוץ דלתות, הסתערות על האויב, תוך כדי טיפול ופינוי בפצועים ששכבו שם, והיו לנורמות וסטנדרטים בדם של כולם. כיום אנחנו בגדוד 890 מבצעים פה תעסוקה מבצעית פה בגזרת חברון, 20 דקות נסיעה מפה. הפלוגות הלוחמות יחד עם פלוגת המפקדה עובדות מסביב לשעון על מנת לעצור מבוקשים, למצוא אמל"ח, להחרים כספים המיועדים לטרור. העמידה במשימה והרצון למצוא עוד נשק, עוד אקדח, לעצור עוד מבוקש, למרות שלא תכננו ואנחנו עייפים, היא השגרה היומיומית של כל לוחם בגדוד.
כולם רוצים לצאת למעצרים ופעילויות, זה לא משנה אם ירדת ממשימה או אתה עולה למשימה. לכולם חשובה עמידה במשימת ההגנה על היישוב היהודי בחברון. כל זה התחיל מאיש אחד, או יותר נכון, חבורת אנשים קטנה, שהצליחו להנחיל מורשת ורוח לעשרות שנים קדימה, וזה עוד ימשיך. תודה רבה לכולם על הסיור, על עמידה המשמעותיים. נמשיך להוביל את לוחמנו להצטיינות, עמידה במשימה, יוזמה ויצירתיות. בברכת לא חוזרים עד שמבצעים. המשך ערב טוב לכולם.